מה הופך את אריק איינשטיין לכזה כוכב ענק? המראה שלו, קול הכתיפה, כישרון המשחק? איך זה שבכל בית בישראל ובכל לב יש לו מקום? ואיפה הוא הכי אוהב להיות? שלום לכם, שמי מיכל קרק ואני מזמינה אתכם לחוויה מרגשת בעקבות אריק איינשטיין. הדרכה אישית עם הטלפון הנייד שלכם, כשאני איתכם בכף ידכם. יחד נבקר במקומות בהם פעל כל חייו. ממגרש הכדורסל השכונתי, דרך הבתים בהם חי, השכנים, החברים והאהבות הגדולות. מלווים בשירים היפים שכולנו אוהבים, נפסע יחדיו בתל אביב של פעם, של מרפסות פתוחות ומכנסיים מתרחבים. נגלה סודות ונתרפק על הנוסטלגיה ועל המוזיקה של חיינו. ניפרד במקום קבורתו בבית העלמין טרומפלדור. אני מחכה לכם בנקודת ההתחלה. יאללה, בואו.